ולזעוק שצריכים להקים את חולים נוסף, או עוד תשתיות, או עוד תעשייה. אנחנו אחרי זה. בואו נעשה מה שנכון למדינת ישראל. זה פשוט עלי. ברגע שנעשה את מה שנכון למדינת ישראל, דרוש רק דבר אחד. קוראים לו אומץ. כי כולנו, מכל סיעות הבית, לדעתי בנושא הזה של הנגב, חושבים אותו דבר. מבינים את הצורך האסטרטגי החיוני למדינת ישראל, להפוך את הנגב לאזור הביקוש הבא של מדינת ישראל אחרת, תל אביב וגוש דן יהפכו להיות, והם הופכים, למקום הצפוף ביותר בעולם המערבי. ולנו יש את הנגב, ולנו יש את המרחבים שהם יוכלו להישאר בנגב. אין תחליף לאיכות חיים. הצעירים של היום כבר לא מתפשרים. הם רוצים את הכל כאן, מיד ועכשיו. הם הבינו שהחיים קצרים. אם אנחנו לא נאתגר אותם, אם אנחנו לא ניתן להם להגשים את הקניות שלהם, את התשוקות שלהם, את האתגרים שלהם, הם לא יהיו פה. לא יהיו פה, זה לא רק בנגב, הם לא יהיו פה במדינת ישראל, וכולנו יודעים איפה חלקם נמצאים. זה בידיים שלנו. אז את האומץ להביא שדה תעופה ועוד תעשייה ולצמצם פערים ולהפוך את הנגב באמת באמת לאזור ביקוש. במשפט אחרון, האומץ שדרוש מכולם, וחבל לי שלא נמצאים פה כל חברי הבית או נציגים של הסיעות מכל הבית, מהשמאל עד הימין, ערבים ויהודים, דתיים וחילונים, מפלגות העולים, כולם. חברים יקרים, אין נגב חזק, אין מדינת ישראל חזקה בלי פתרון סוגיית החברה הבדואית. כולנו יודעים את זה. כולנו יודעים את זה.